עכשיו לסיפור שזעזע את המדינה. ב-1980 צבי גור חטף ורצח את הילד דורון ירדן, זכרו לברכה. היום בית המשפט המחוזי בלוד החליט לקבל את ערעור פרקליטות מחוז מרכז ולא להעניק שחרור מוקדם לצבי גור. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לאחיו של אורון ירדן, זכרו לברכה, רועי ירדן. שלום לך. שלום, ערב טוב. איך קיבלתם את הבשורה, את החלטת בית המשפט היום בעירור? הקלה גדולה, בפירוש הקלה גדולה. אני הרגשתי, אנחנו הרגשנו שירדה מאיתנו מסעית של 20 טון. כן, עורכי דינו של הרוצח כבר מסרו שבכוונתם לנסח ערעור, אותו יגישו לבית המשפט בקרוב. הם אגב טוענים שיש צורך להכיר בזכות האסיר לשחרור מוקדם ולשיקום שלו. אם היית יכול לפנות ישירות לעורכי הדין, מה היית אומר להם? אני לא פונה, אין לי שום דבר איתו. שילחו לבית המשפט העליון ונראה מה שיקרה. טוב, אתה מבין כמוני שאם לא היום, אז מתישהו בית משפט כזה או אחר החליט לשחררו. אז בואו תנסה להסביר לצופים את המשמעות של השחרור המוקדם עבורכם. מה זה עושה לכם שם בבית, במשפחה? תשמע, המשפחה מרוסקת. כבר 37 שנה. אבא שלי נפטר ב-2008 משברון לב, אחרי 28 שנה של דיכאון. כן. אמא שלי אחרי 3 ניסיונות התאבדות, אחותי לא התחתנה. אני אחרי 10 אפיזודות של דיכאון. ואנחנו שילמנו מחיר יקר, אבל אני רוצה להגיד לך, אני לא חושב היום רק על משפחת ירדן. הפסיכופת הזה, הוא מסוכן לציבור, אין לי ספק. אני לא מאמין בו, אין בו כנות, הוא לא התחרט באמת, הוא אמר שהוא עשה טעות. כן. הוא עובד על כולם, עליי הוא לא עבד, אני יודע בדיוק מי זה המפלצת הזו. אתה מבין? כך שאם אני חושב, היום, זה לא רק על משפחת ירדן. הציבור, בפירוש, אם הוא מקבל שחרור מוקדם, הציבור בסכנה. אין לי ספק שהרוצח הזה, שאני מתעב, בפירוש יכול שוב לחטוף ילד, לחטוף מבוגר, לעשות פשע, לרצוח שוב מבוגר, לרצוח שוב ילד. אין לי ספק. כן. הוא עשה את זה בעבר. אתה מרגיש שהמאבק שלכם יסייע אולי למשפחות אחרות שבעתיד יראו את הרוצח של בן המשפחה שלהם, שגם כן יבקש שחרור מוקדם? בסופו של דבר הייתה כאן התגייסות ציבורית מאוד מאוד גדולה. בוא, תראה, המקרה הזה הוא מקרה חריג. זה פעם ראשונה שבמדינת ישראל נחטף ונרצח ילד על בצע של כסף. זה לא קרה שוב, למזלנו ולשמחתנו. אני אומר, כל מקרה לגופו. כל מקרה לגופו. אני לא יכול לבוא ולהתערב במקרים עתידיים או בכל מיני דברים שלא קשורים ישירות לסיפור שלנו. אני יכול להגיד לך שזה גרם, מה שהרוצח הזה עשה, זה גרם לנזק נוראי במדינת ישראל, לילדים שחודשים לא ישנו, כן. למבוגרים שפחדו פחד מוות לשלוח את הילדים שלהם לבית ספר. מדובר פה בפשע חריג. כן. ועל זה הוא צריך לשלם, ושישאר עד 2025, עד שהוא ריצה את עונשו, בהתאם למה שנשיא המדינה, עזר ויצמן, זיכרונו לברכה, קצב לו 45, כן. שירצה את העונש שלו, נקודה. רועי ירדן, אחיו של אורון, זכרו לברכה, תודה רבה לך ותהיו חזקים. תודה רבה גם לך. ערב טוב.